שלום לכל מאזיני רדיו קסם, כאן בלדיאליאג בתוכנית שיחה בין מוזיקאים. אנחנו משדרים מן המכון הטכנולוגי HIT, חולון. מנהל התחנה הוא מר משה ירונסקי, והוא גם הטכנאי שלנו היום. והאורחת שלנו היום, זמרת, יוצרת, מיקה שדה, שלום לך. אהלן, בלדי. מה שלומך? עכשיו יותר טוב. תראי, אני זוכר אותך מכוכב נולד, כן. וכבר אז שראיתי אותך התפעלתי מאוד, ולא ידעתי עוד שאתה בת של גבי שדה. נכון. אחר כך, כשהסתבר לי, אני מבין מאיפה הכישרון המוזיקלי. אז איך התחלת את הדרך? אני מניח שעוד לפני כוכב נולד. נכון. גדלת בבית מוזיקלי, זה ברור. גדלתי בבית מוזיקלי, ובעצם שם הכל התחיל, כי אני הייתי להנעתי ממציאה שירים בתור ילדה, ואבא באמת היה ככה מלווה אותי עם הגיטרה ומוסיף להם הרמוניה, ובעצם חייתי בתוך שיר, אני חושבת. רק כל הזמן שרתי, וכל השיח שלי היה בשירה ו... ובהמצאה של שירים, ולשיר את המחשבות שלי. זה בעצם פשוט היה בתוכי כזה. מאוד מאוד טבעי. כן, אבל היה שלב מסוים שבו החלט שזה מה שאת רוצה לעשות בחיים. היית כבר יותר גדולה, אני מניח. כן, אני באמת חושבת שאפילו לא היה את השלב הזה, כמו שזה פשוט מה שהיה. גם התמיכה בבית הייתה ממש חזקה, ולא חשבתי על זה אפילו אף פעם. זה כאילו היה ברור מאליו שזה מה שאני עושה. דווקא התהיות לגבי זה הגיעו בשלב הרבה יותר מאוחר, כבר אחרי הרבה אלבומים וכזה. אבל מתישהו היה לי בן זוג מוזיקאי, והתחלנו לעבוד על סקיצות, ואז נסעתי לחול ועבדתי על סקיצות, כל הזמן עבדתי על שירים, עד שבסוף הוצאתי את האלבום הראשון שלי, הוא יצא בעננה, בזמנו, שאני כבר לא חתומה שם הרבה שנים. זה היה לפני כוכב נולד או אחרי? זה היה... ב-2009, זה היה אחרי כוכב נולד, ממש קצת אחרי, אבל התהליך כבר התחיל בעצם לפני. כמובן שהיה אלבום גנוז לפני, כל הסיפורים הרגילים האלה. כל הסיפורים של כל המוזיקאים שמבולבלים. ובאמת, את האלבום השני שלי, כבר הבנתי שאני לא צריכה לעשות בתוך חברה גדולה, כי הבנתי שאני אומנית קצת אאוטסיידרית, ושאני לא בדיוק רוצה לכוון את סגנון המוזיקה שלי. כן, בהחלט. לאיזשהו... איך את מגדירה את הסגנון שנוצר אז, בעצם? אז אני לא... אני קשה לי להגדיר את עצמי בסגנון אחד. אני אוהבת מוזיקה, ואני אוהבת לחקור אותה. כן. ודי אני אוהבת לחקור את כמעט כל הצבעים והגוונים שהיא מכילה, שזה סוג של אינסוף. אני ממש אוהבת לגעת בכל מיני סגנונות. כן, אבל יש פה, אם נניח, זה מאוד טבעי היום, אני פוגש הרבה אנשים, כן. ומאוד קשה להגדיר. פעם היה יותר קל, כי אתה שער רוק, אתה שער פולק, נכון. אתה שער פלאסי, אתה שער... היום זה סלט. או שאתה פלמנקו, או שאתה משהו אחר. נכון. אבל היום, בגלל כולם משפיעים על כולם, נוצרים סוגי מוזיקה שקשה להגדיר אותם. נכון, או שיש להם המון. אם בכל זאת, אני טיפה אנסה קצת בכל זאת לחפור את העניין הזה, התוצאה, כשאת מסתכלת על התוצאה, מה שיצא ביצירה שלך, איזה סוגי מוזיקה השפיעו עלייך? אז כמובן שהושפעתי מאוד מהפולק, הרבה אלקטרוני, מוזיקה ישראלית של פעם, הרבה שנות ה-60, שנות ה-70. כן, הרבה, יש היום סגנונות כאלה, קוראים להם דרים. כן. יש לך שם רעשים. לא משנה, רעשים, לא, אני רוצה עכשיו, ואני חושב שכדאי שבשלב הזה להזין לאחד מהשירים שלך. בשמחה. את יודעת מה, יש לי פה כמה שירים שאת שלחת לי, נכון. וגם כמה שהיה לי כבר מקודם, אוקיי. שאספתי. למשל, בול הים, זה שיר מאיזה תקופה זה? בול הים זה לפני בערך 5 שנים, זה שיר שבגדול אוראל, הבן זוג שלי, שאיתו אני עושה את כל המוזיקה שלנו ביחד, הוא מה שנקרא עשה את הטרק, ובאתי לסטודיו שלנו, ושם יצקתי לתוך זה לחן ומילים, כתבנו את זה גם ביחד, והשיר הזה בקרוב יצא באנגלית בגרסה אחרת לגמרי. אה, עוד
אוקיי. אבל זה אחד השירים בעברית שאני הכי אוהבת, זה לפני שאני הייתי אימא. אנחנו מדברים פה על על זה שההורים שלנו כבר מתים לנכדים, ושאנחנו רק רוצים ליהנות מהחיים, ותעזבו אותנו בשקט. ואני מאוד מחוברת לשיר הזה. טוב, בואי נשמע את השיר הזה. יש. דואגים ומפחדים מהשכנים ורק עוקבים אחרי כספים של הבאים עם הקונים את החיים וההורים נהיים זקנים בלי נכדים עזובנו בו שיר מעניין, מה... כשאת עושה שירים כאלה, את גם את מלחינה אותם, אבל גם את אחראית על העיבוד ועל כל ההפקה. בשיר הזה ספציפית, פחות הייתי יותר אורל, שאנחנו עובדים צמוד מאוד, הוא הפיק את זה. בגדול, את השיר הבא שנשמע, שזה בעצם השיר החדש האחרון ששחררתי, אז הוא התחיל, זה תמיד איכשהו קשור לאורל, בגדול התרגזתי עליו נורא. ובשביל לפרוק את זה, אתה יודע, התקשורת בין בני זוג, זה לוקח הרבה זמן. אז פעם לא ידעתי להגיד לו מה מפריע לי או איך להגיד את זה. אז הייתי פורקת את זה בתוך שירים. אז השיר הבא, את הבסיס שלו, של העיבודים, אני בעצם התחלתי, יזמתי, ואז כן, כדי לסיים את השיר, וגם כדי להשלים עם אורל, אז שמעתי לו את זה, ואז גם בעצם סיימנו את ההפקה ביחד, עבודה משותפת. כשהשמעת לו את השיר, זה הספיק, הוא הבין את הרמז, או ש... אני חושבת שזה עזר מאוד. זה עזר מאוד. תמיד אנחנו בעזרת השירים משלימים הרבה פעמים. גם ברוב השירים שאני כותבת, הם תמיד מתחילים באיזושהי שערה, ובסוף יש מהן פתרון או איזה קרן אור. זאת אומרת, זה דרך נפלאה לזוגיות טובה.
בהחלט. אבל זה אחרי הרבה שנים של ניסיונות, מה שנקרא. כי רוב ה... אין זוג שלא רב לפעמים, וזה... העניין הוא לא להריב. אין דבר כזה לא להריב. יש דבר לדעת להשלים, בזמן ובצורה הנכונה. כן, עם השנים, אני כל הזמן אומרת שעכשיו שיש לנו שני ילדים, אז להריב זה פריבילגיה כבר, מותרות, ואני בעצם כל הזמן אומרת לו, יאללה, תהיה כבר מגיל עוד פעם, אני רוצה לכתוב עליך שיר. לא יכולה לכתוב סתם שיר. תן לי קצת השראה, תן לי קצת השראה לכתוב משהו. שזה לא יהיה רק שיר על איזה חמוד ויפה, וזה משעמם, אני צריכה קצת משהו שתפגע בי, אני צריכה להרגיש חרה כזה. אז אני מנסה, בינתיים לא הצלחתי שוב. השיר הזה קוראים לו Between Us. נאזין לשיר הזה? יאללה. אוקיי, מקשיבים. סלעית להב בחלילים. כן. היא הייתה פה בתוכנית גם. כן, אז השיר הזה מתקופה של לפני מספר שנים. השיר זה יצא ממש עכשיו. זה השיר שיצא עכשיו, כן. הוא יצא לפני שבוע בערך. כן. הוא כן נכתב לפני בערך 4 שנים, ועכשיו יצא, סוף סוף. כן, תראי, כשאני חושב שאבא שלך הוא אחד הזמרי, אחד הטנורים הגדולים שיש. חד משמעית. בהחלט, ואת... כמובן, היא ממשיכה דרכו במוזיקה, אבל לא היה לך רגע מסוים איזושהי מחשבה, אולי ללכת לכיוון של אופרה, או... האמת שרציתי כמה פעמים להיות באופרה, אני חושבת שהרגשתי את זה פעמיים בחיים, כי ברמה הטכנית לגמרי אני יכולה להיות סופרנית,
ובוא נגיד שאני המון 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 משתעשעת בזה, אני כן חושבת שכשאני שרה יותר את הסגנון הפולק, כן. אני לוקחת את זה קצת יותר לכיוון הקלאסי שלי, נקרא לזה פחות הרוק, ושם אני משתעשעת כאילו לפעמים אני זמרת אופרה, ובוא נגיד שכשאני עושה צחוקים עם החברים, אתה תשמע אותי עושה כל מיני קולות מוגזמים ומצחיקים כאלה, וכמובן שלמדתי את זה מדודה שלי, סנדרה שדה, שהיא בכל הזדמנות, בכל ארוחה, מתחילה לפצוח כאילו היא זמרת אופרה. אבל יש לה רקע של זמרה, כי אני מכיר אותה כשחקנית. ההורים היו זמרים, אז יש להם, אתה יודע, זה בגנים, והבת של אלמה, שדה, היא גם זמרת אופרה. לא, כי אם סנדרה שדה זמרת, אני אשמח להזמין אותה גם לתוכנית. היא עכשיו שרה במחזמר, בתיאטרון. אז אולי אפשר לצוף, יש לך קשרים טובים איתה. אני ארגן לך משהו. כן, תארגני לי שהיא תהיה לפה. לגמרי. אז יפה מאוד, תשמעי, זה מאוד מאוד מרשים, ככה, משפחה שכולם מוזיקאים בעצם. כולם באומנות. אני מזדהה עם זה במידה מסוימת, כי הבנים שלי ממשיכים במוזיקה שניהם, אבל ההורים שלי, אבא שלי לא היה בכיוון מוזיקה, אמא שלי כן הייתה זמרת ככה ברומניה עוד כשאני הייתי ילד. אבל בטח הכירה את סבתא וסבא שלי. הם גם היו באופרה. כן. טוב, אולי נקשיב לעוד שיר. מה את ממליצה לנו להזין עכשיו? אז אני אומרת, בוא נשים את השיר Little Things, הראשון שיש לך למעלה. זה? שהוא בעצם כן. באווירה יותר פולקית מהאלבום השלישי שלי. כן. אוקיי, בואי נקשיב לו. Little green is all I need to remember a sunny day around the park. We picked some apples, talked to the wind, and you told me that for the first time you feel free. Though I thought you're gonna say you want to kiss with me, could it be I've waited for too long to let you know I love you most of all? All the little things we've never done, can't you see? Promise I will never let you down. Oh, little things are all I see when I try to understand how people meet. Sparkling glance, moment to embrace. Since the first time we met, my I'm too shy to try, what if you walk away? Yeah, yeah. Could it be I've waited for too long to let you know I love you most of all? All the little things we've never done, תשמעי, זה בהחלט, השיר הזה הכניס אותנו לאווירה מאוד מיוחדת. בהחלט. תשמעי, מה ששמתי לב, שהגוון קול שלך הוא כל כך ייחודי,
מה חשבת פעם על השיתנוי, הטכניקות השירה השונות בסגנון לסגנון, למשל? אם דיברנו על אופרה, בבל קנטו יש דברים שנהוג לעשות אותם בטכניקה כמו שמלמדים, ואם ניקח דוגמה על הפלמנקו, שאני בא מהעולם של הפלמנקו, כל מה שמותר פה אסור שם ולהפך. נכון. איך את מסבירה את התופעה הזאת? קודם כל, נורא קשה לי לחשוב על שירה ששמים לה חוקים, אתה יודע, מותר ואסור. ואני גם מאז הקורונה מלמדת שירה. כן. ובעצם אני שואפת כל הזמן לאיזושהי תחושה של חופש בתוך הגוף, או בתוך הגרון, ובכלל חוויית השירה היא כל הגוף. היא לא רק הגרון או רק המיתרים, היא גם המחשבה. ממש זה משהו שצריך להיות מאוד גמיש בתוכו. ובאמת השירה, נגיד עכשיו, הפולקית היא ממוקמת יותר גבוה במיתרים, יותר קרובה לשירת ראש, קדמית כזו, פחות אופראית, יותר קדמית. אני, בתקופה שגיליתי את הקול הגבוה הזה, הייתי באופוריה, כי יש משהו נורא קל ורגוע בשירה הזו, לעומת שירת חזה, שאתה צריך יותר לתת אנרגיה, וממש הרגשתי שאני כמו איזו איילה שמדלגת לי במרחבי השירה הכלילה. בשלב מסוים, נמאס לי נורא. כאילו, פתאום כזה, די, אני לא יכולה לשמוע את הקולות הגבוהים האלה, זה יצבן אותי. ונורא התבאסתי, כי אמרתי, אני מעצבנת את עצמי, כאילו, מה אני אעשה? מה אני אשיר? כזה. ואז יצאתי למעין מסע של חיפוש הקול. ומצאתי אותו, עוד מעט נקשיב לשיר שהפקתי פה, עשיתי קאבר לשיר זן אדיר. אני לא יודעת, שלחתי לך. יש לי אותו. זה אתה מצאת. אז זה בעצם בקורונה היה שיר שהחלטתי להפיק, והמטרה שלי, אמרתי, אני לא הייתי בתקופה יצירתית כל כך, כאילו ניסיתי ליצור וזה רק היה מעצבן אותי. אז אמרתי, טוב, אני לא מצליחה ליצור, אני אצור זמרת חדשה בתוכי. ובאמת מצאתי קול חדש, שאחרי זה, כשבאתי לבצע את השיר, הבנתי שזה לא הבית שלי, הקול הזה. אולי פעם, כי כן למדתי ג'אז ובאתי יותר מסול, זה יותר היה קשור לזה. ומה שקורה, שאתה מתאמן הרבה בקול גבוה, פתאום לרדת חזרה לנמוך, זה לא מרגיש שאתה כזה הכי קל לך שם. אתה צריך מחדש להתחבר לזה. להתרגל לסביבה מחדש, כן. להרגיש, להתאמן על זה, להרגיש את הגוף בתוך זה. אני בעיקר יודעת על עצמי שאני מאוד גמישה ומאוד אוהבת לא להישאר בקומפורט זון שלי כל הזמן. וזה גורם לי להיות בחיפוש קולי, חיפוש של סגנונות. כן. אז תראי, מאחר ואנחנו בדיוק דיברנו עכשיו על הקונטרסט הזה, כי לקחנו את הפלמנקו כדוגמה, כי אני בא מזה, אבל אותו דבר אני יכול להגיד על הרוק, שגם ברוק צועקים עם צרידות ועם זה, אבל אם אנחנו כבר בנקודה הזאת, אנחנו נעשה כמו שאני נוהג בכל תוכנית, להשמיע לאורח גם משהו מהפלמנקו. מספר. לא את עצמי, משהו מספרד. בסופו. ואתה יודע מה, זה מעניין, מעניין מאוד לראות איך זה יתקבל באוזנייך. יש לי פה זמרת פלמנקו מספרד, אחת הגדולות, מריה טרמוטו, ובגיטרה מנולו חרו. והם, תכף אני שם את השיר שלהם. עוד מעט אנחנו... עוד מעט אני אשמח שאני אסביר לך קצת על הסגנון שאנחנו מקשיבים, אבל זה רק הפתיחה בינתיים. כן. Yeah.
Perdida.
טוב, אצל הספרדים זה יכול להמשיך ככה עד הבוקר. לגמרי. מה את אומרת? מה דעתך על האווירה שנוצרת בסוג כזה של פלמנקו? קודם כל, זה מרגיש שזה מתוך מעמקי כדור הארץ, המוזיקה הזו נוצרה. אז אני יכולה להרגיש את הלבה מבעבעת. ואני גם יכולה לדמיין את הגרון הנפאר הזה של הזמרת הזו, גם איך היא שואבת את זה מתוך הבטן שלה, מאיזה מעמקים... שאי אפשר לגלות עליהם כאילו כלום, והיא פתאום כמו איזה דרקון שיורק אש כזה. תשמעי, את יודעת איך קוראים לה? מריה טרמוטו. טרמוטו זה רעידת אדמה. אז היא מאוד אנרגטית. אז מרגישים את זה. זה גוון מסוים של שירה. יש זמרים שנשמעים אחרת, יותר צרודים, היא פחות צרודה. נכון. זה גוון אנדלוסי יותר ופחות צועני, יותר אנדלוסי, והצרודים יותר, כאילו יותר צועני, אבל בכל אופן, כל האומנות הזאת נוצרה ביחד, הצוענים עם האנדלוסים ועם כל מה שהיה שם באותה תקופה שהפלמנקו נוצר, והשירה זה הדבר הכי עתיק בפלמנקו. הגיטרה והריקוד, הם התגבשו בשלב הרבה יותר מאוחר. אני בהחלט אנסה את זה בבית, בוא נגיד. אני אתקן אותך. אז... אז השיר הבא שחשבתי שנשים זה זן אדיר. כן, ופה משהו מיוחד, זה שיר של... קורין אלאל. קורין אלאל, ונתת ביצוע מאוד מיוחד. כן, אני שמעתי את השיר הזה. זה הייתה בתקופת הקורונה שם, ובאמת הרגשתי פתאום את האנושות כזן אדיר, שזה משהו שאנחנו יכולים, אתה יודע, לחשוב שזה נכון או לא נכון, זה משהו שהוא מקפץ ככה כמו איזה כדור, אבל באמת באותה תקופה ממש התחברתי למקום הזה, של כמה אנחנו חשובים, נדירים, אי אפשר לדעת מה יהיה מחר. כן. וגם עם החיפוש הקולי יצא פשוט משהו אחר, וגם החלטתי שאני רוצה להפיק שיר, אני נורא אוהבת לבצע שירים, חוץ מזה שאני אוהבת לכתוב ולהלחין, אני גם לפעמים אוהבת להיכנס לשיר שהוא לא שלי, ולראות מה יקרה. וזה מה שקרה. מה שקרה זה נפלא. תודה. לקחת שיר ולתת, כאילו, לחכות את הזמר המקורי, זה לא הקונס, כן? זה טוב לא למי שבמקצוע הזה באמת. אבל אם רוצים לדעת איך לבצע קאבר, זאת הדוגמה. תודה. את נתת את זה מכיוון אחר, זאת אותו מלודיה, אותם המילים, אבל זה נשמע שונה לגמרי מהמקור, וזו הגדולה של הביצוע הזה. תודה. וזמרים שיודעים לעשות את זה, אני מצדיע להם. איזה כיף. טוב, זה רק רדיו, המאזינים לא ראו את ההצדעה, אבל הם יוכלו לשמוע את השיר. אני, זה קרה באמת, ההצדעה. איפה? הנה, איפה הנה, ש... אתה נוגע, זה אחד למעלה? זן נדיר, נכון. כן, זהו. יש. עצמנו נצמדים לקירות הבתים ורוב הזמן מתביישים וגופנו חופרים מקלטים אנחנו נמלטים ממסיבה משוגעת נדחקים לסירות משוטים כל יבשה היא ספינה שטובה עד כשחופרים שונה החלומות באוויר הראש באדמה
הסירות משוטים כל יבשה היא ספינה שטובה כשחופרים מקלטים אנחנו זנתים ציפור משונה את יודעת, כשהגעת פה ורציתי לחסוך לך את החיפוש פה בתוך החצר, עד שתעלי, החלטתי לבוא לכיוון השער כדי לקצר לך קצת את ההגעה. החיפוש. אחרי החנייה, כי פה תמיד יש קצת בעיה עם חניות וזה. וראיתי אותך מרחוק ולא הייתי בטוח שזאת את, כי את התקרבתי עם עגלה ועם תינוק ועל ידך עוד מישהו, וכשהתקרבת גם עשית לי שלום, אז הבנתי שכן זאת את, וזאת הייתה הפתעה, הבאת אורח מיוחד. נכון. הילדה שלך, התינוק, בת כמה היא? התינוק הייתי בת 4 חודשים. בדיוק, עכשיו אנחנו פה באולפן, ואח שלך מסתובב איתה בחוץ, יש בחוץ פה... יש פה דשא. יש גינה יפה, יש קפטריה, אני בטוח שהם מסתדרים. הם בטוח מסתדרים, האמת שהוא שלח לי תמונה שישנה, אז אני רגועה. טוב מאוד. כן, אז ילדה חדשה, באמת 4 חודשים זה פצפון, ואדם אח שלה הוא עוד מעט בן 4, ואני ואורל, שהוא הבן זוג שלי, ואנחנו עובדים ביחד על כל המוזיקה שאנחנו עושים, בעצם אורל כבר המון זמן עובד על הפרויקט שלו, שזה שירים באנגלית, שהוא הכין בעצם, ניגן בכל הכלים, והכין... את כל הבסיס שלה, לבוא לכתוב שיר על זה. יש פלייבק מדהים, ורק מיקה בוי תכתבי על זה שירים, או גם האמת אורי אח שלי, הוא גם כותב על זה שירים, והוא הזמין עוד כל מיני זמרים. אז הוא עובד על הפרויקט שלו, והוא כל הזמן אמר לי, מאמי, איך אנחנו נרים את הפרויקט הזה עם שני ילדים? איך נעשה את זה? ואני, מה שאימא שלי תמיד לימדה אותי להגיד, זה... יהיה בסדר, מסתדר. אוקיי, זאת האמירה הישראלית המורשת. הישראלית הקלאסית, כן. היו לי תקופות בחיים שהייתי נורא מתרגזת על זה, אבל זה מאוד עוזר, יהיה בסדר. ובאמת הופענו גם באינדי נגב, והופענו אחרי זה בעוד מקום בתל אביב, ככה מה שנקרא הופעות ראשוניות, רק לבדוק את זה. ובאמת שזה עבד מעולה, הסתדרנו, היה בייביסיטר, הייתה סבתא, ויצאנו להופיע. נכון שזה היה ממש קשה, הייתה בת חודשיים, זה לא היה פשוט. היה איזו חזרה אחת שסבתא התקשרה אליי ואמרה לי, היא צורחת מאז שהלכת. אז אמרתי לחבר'ה, ביי, אני הולכת הביתה. ובאמת רגעים שאני שואלת את עצמי, זה בסדר שאני כבר בגיל הזה משאירה אותה בבית והולכת לעשות חזרה? אבל יש דבר אחד שאני לא יודעת ממי ירשתי, אבל אין לי כל כך רגשות אשם, ואני חושבת שכשאין רגשות אשם, התינוק הוא גם, הוא קול. הוא לא עכשיו בהיסטריה, כי אני הולכת ואני יודעת שהוא בידיים טובות, שהיא בידיים טובות גלי, ושהיא מרגישה טוב. באמת שגם עם אדם, כשהוא נולד ממש חודש אחרי הלידה, הייתה לנו הופעה בבית, ועשינו חזרות עם העגלה, והייתי עם היוקללי מנדנדת עם הרגל את העגלה, והחיים צריכים להמשיך. וכמובן שאי אפשר להפסיק את השיר, אתה יודע. כן. את יודעת, בדיוק הזכרת לי עכשיו, כשהבן הגדול שלי היה בן 4 חודשים, כשהוא היה תינוק, אני השארתי את אשתי פה, נסעתי לפריז.
ונסעתי לבנייני מוזיקה, הייתי חייב, וכל מיני, והייתה תקופה שהייתי המון בחוץ לארץ, והייתה צריכה להתגבר לבד, ושאלתי את עצמי גם כן, האם אני צריך להגריש רגשות אשם או לא, אבל אם היה לו אבא שלא ממצא את עצמו באומנות שלו, היה לו אבא מתוסכל, ומי יודע איפה זה היה מתנתם בו בצורה אחרת, אז... נכון, כמו אני... שהם, כמו שהדברים קורים, הכל, איך אומרים, הכל קורה לטובה. אני חושבת על זה המון, כי שני ההורים שלי הם קרייריסטים, מה שנקרא, וגם גדלתי בבית שאבא היה בחול רוב הזמן. אז כילדה, נכון, נסענו הרבה לראות אותו מופיע, ולהורים זה היה מאוד חשוב, אבל עדיין הוא לא היה נמצא כל הזמן. ובאמת באיזשהו שלב אמרתי, וואו, אבל ההורים שלי הם הגשימו את עצמם, הם עשו מה שהם צריכים, אם זה לפרנס את הבית, אם זה בשביל הנשמה שלהם, הם נתנו מה שהם יכלו. כן. והיום אני אומרת, וואו, זו תחושה כל כך טובה לגדול ככה בעצם, לראות את ההורים שלך מגשימים את עצמם ולא עושים ויתורים. אבל עדיין... וגם אנחנו, הילדים יורשים מההורים בהרבה מקרים. את ממשיכה במוזיקה, אולי בזכות זה שאבא שלך במוזיקה, ובכלל כל המשפחה באומנות וזה. ואצלי גם כן, יש לי נחת גדול, שאני רואה ששני הבנים שלי ממשיכים במוזיקה. במוזיקה. גיטרה והפקה וכל זה. אתמול השמעתי לאבא שלי את השיר החדש שיצא. אז הוא כתב לי הודעה מרגש ועמוק, וכתב עוד כמה דברים יפים כזה, ואז הוא אמר, תמשיכי ליצור. וזה היה כזה, אוי, זה כיף שהוא נותן לי את הזרימה הזו עכשיו, זה... את האישור הזה, אתה יודע, כי אתה תמיד רוצה לרצות את ההורים גם איפשהו. כן, אתה חייב לשמוע את האישור כדי להגליש, להגליש שאתה בדרך הנכונה. תגידי, סיפרת לי מקודם על שירים לפרסומות, שאתם מייצרים שירים במיוחד כן, לפרסומות. כן, אז אני ואורל, יש לנו מעין להקה סודית. קוראים לנו אורקז. אז רק בינינו, אף אחד לא ישמע על זה. אף אחד לא ישמע, ואנחנו, היא כן קיימת, אנחנו קיימים ברשתות, בספוטיפיי, באייטיונס, נמצאות בכל מקום, השירים נמצאים בכל מקום, ובעצם אנחנו כותבים שירים ודרך חברת הארטליסט, אם אתה מכיר, ויש לנו מעין להקת צד כזו, שאנחנו כל הזמן יוצקים לתוכה מוזיקה. כן. היא קצת יותר פופית, כי זה מה שהם אוהבים בפרסומות. עכשיו, כלומר, זה אתם, אותם היוצרים, אבל לצורך המטרה הזאת, אתם נותנים לעצמם, כלומר, שם אחר. שם אחר, וגם המוזיקה טיפה שונה, אנחנו עדיין מביאים את כל האהבה שלנו. אבל למה זה כדי שלא יתערבב עם מה שאתם עושים ביום יום? כן, זה טיפה שונה בז'אנר. אז פשוט נותנים שם אחר, כאילו זה לא אתם, זה מישהו אחר. תראה, אנחנו כן מופיעים על העטיפה של זה, אבל... אבל שיבינו, שיהיה ברור שאתם עכשיו במחלקה אחרת. אני לא חושבת שבישראל, נגיד, מישהו יודע שאנחנו קיימים, זה בעצם יותר בינלאומי. אני ממש, אף פעם לא משמיעה שירים של זה ולא משתפת בזה, אבל כשחשבתי פתאום איזה שירים להביא לך, אמרתי, אולי אני אביא איזה... לא, זה מעניין, זה דווקא שיר שונה. כן, אז איזה שיר... קוראים לו Lie in the Sun, עוד זה, לא עוד אחד. כן, זה, כן. אוקיי, בואי נקשיב לשיר הזה. יאללה. Down.
בדיוק דיברנו עכשיו על העניין הזה שכשיש הרבה שירים הרבה סוגים של סגנונות, גוון שונה משיר לשיר, ובכל זאת רוצים לשייך אותם לאותו מופע או לאותו קורת גג. אז יש דילמה, האם לעשות את זה, איך לעשות את זה, לא? אז אני בדיוק בדילמה הזו, כי בעצם עם הופעה שלי לא הופעתי המון המון זמן. כשהייתי בהיריון עם גלי, די, גם בהיריון עם אדם, לא בא לי להופיע כל כך, לא בא לי, לא יודעת. ועכשיו אני קודם כל הסכמתי אחר מלא זמן להתארח באיזושהי הופעה עם שלושה שירים שלי, שאני אמרתי, טוב, אני אעשה כנראה את השירים החדשים ששחררתי בחודשיים האחרונים. אני צריכה בעצם ללמוד לנגן, זה שירים שאתה יודע, כבר הקלטתי אותם מזמן, ופתאום אני צריכה לחזור אליהם ולנגן אותם שוב. עכשיו, בזמן שהייתי בהיריון, אמרתי, אולי אני צריכה לעשות מופע פסנתר. הפסטיבל הפסנתר, אמרתי, אני אחזור לנגן בפסנתר. אני בדרך כלל מנגנת בעיקר ביוקללי, אני מאוד אוהבת ניגון יוקללי, אבל מנגנת הרבה מנגינות, כזה נגינה מקצועית. והתחלתי לנגן בפסנתר, ואז אמרתי, טוב, אני אקח את השירים מהתקופה הזו, אני ארבב אותם והכל בעיבודי פסנתר. ואז אורל בא אליי, אומר לי, למה את עושה את זה בעצם? את סתם מבזבזת את האנרגיה שלך. כאילו, מה עכשיו תעשי מופע פסנתר? אני כזה אומרת, הוא צודק, הוא יודע מה הוא אומר, זה לא מה שצריך לקרות. זה היה לי נכון להתאמן על השירים, וליהנות להתאמן ככה, ולהרגיש אותם וללוס אותם, אבל באמת קצת הלך לי לאיבוד מה אני רוצה לעשות. המופע האחרון שעשינו, האלקטרוני, היה עם מחשב, ועם אוזניות, ועם קליק, ובלי מוניטורים, ואני לא יכלתי יותר להיות לחודה במחשב הזה, אתה יודע, שתלויה בו איפשהו. אז החלטתי שאני רוצה להפסיק להיות תלויה במחשב, אני רוצה לעבור למופע יותר חם, יותר אקוסטי, ואני כן מאמינה שמשהו בסוף יתהווה ליוקללי, אולי קונטרבאס, אולי איזה ויולה, משהו חי כזה. זה ייקח לי קצת זמן, אבל אני עכשיו מבשלת את זה וחושבת איזה שירים לבחור לתוך הפרויקט הזה. מה אני רוצה להגיד. וזה מה שהולך להיות המופע הבא שלך? בעזרת השם. Mm-hmm, יופי, שיהיה בהצלחה. תודה. אנחנו, יש לנו זמן להשמיע עוד שיר אחד. מעולה. הוא עשה לי, הוא עשה לך סימון. הוא עשה לי סימן של עוד 5 דקות, אבל מעולה. זה היה לפני 2 דקות, כבר אז זה עוד 3 דקות. עכשיו הוא עשה לי 4 דקות. מעולה. הוא הוסיף לנו דקה, בואי. טוב, אני נורא מתלבטת. איזה שיר אנחנו מסיימים? בוא ניקח את כך לך קצת זמן. כן, עוד זה שיר שהערכתי בו את מיכאל כהן, הראפר. איזה רגע, לפני שנרדמתי, פתאום קלטתי שאורל, אני צריכה לפרגן לו, שיקח לו זמן, שיהיה לו כיף בחיים. ומיכאל בא, כתב על זה את הטקסט, והפקתי את זה, וזה שיר שאני ממש אוהבת. אוקיי, בואי נקשיב לו קצת. מגיע לך לעשות את כל מה שאתה אוהב, מגיע לך לא לחשוב על אף אחד אחר, מגיע לך לאהוב, לאהוב את עצמך, לבלות איתך את כל היום, מגיע לך כי בלעדיך מה נשאר. Yeah. כן, אולי אני אקח לי רגע לעצמי, נראה לי ששכחתי איך זה בכלל מרגיש לא לחשוב בשניים, שומר אותך קרובה ללב וגם קרובה לעין. אולי אני אצא קצת עם החבר'ה, ואולי אני אלך לבד לסרט, תהיו רגלי לפנות ערב על הדרך הארוכה, אין סיבה לדאגה, חזור בזמן לארוחה. ועל הרקע של השיר הזה אנחנו מסיימים תוכנית נוספת של שיחה בין מוזיקאים.
מיקה שדה, אני מאוד מודה לך שבאת. תודה, בלדי, על ההזמנה הכיפית הזאת. ושיהיה בהצלחה בהמשך הדרך. תודה גם לך. תודה רבה למכון הטכנולוגי, HIT חולון. תודה רבה למשה ירונסקי על הביצוע הטכני. תודה לכם שהייתם איתנו, כאן בלדי עולה, רדיו קסם, 106 FM. להתראות בשבוע הבא. ביי. את יודעת שאני תמיד מחכה לך כאן. דף הפייסבוק שלנו ולחצו על הקישור עם תמונת הרדיו להזנה. ניתן גם להזין לנו בשידור חי על גבי ה-www. אז למה אתם מחכים? תנו לנו בלייק. כנסו עכשיו.